אז קודם כל, האימות הולך להתקיים ברשת ABC, פילדלפיה, עם המנחים לינסי דייוויס ודייוויד מיואר. הכללים ממש זהים לאימות הקודם, 90 דקות בעמידה, כולל שתי הפסקות, המיקרופונים יהיו מושתקים בזמן שהמועמד השני מדבר, לא יהיו אביזרים או הערות כתובות מראש, המועמדים יקבלו את נייר ובקבוק מים, יהיה להם שתי דקות לכל שאלה, ללא הצהרות פתיחה, והאימות יתקיים ללא קהל. כמו שסנדר אמר, האימות הזה הוא באמת הולך להיות אימות, אירוע מכריע בדרך, לסלילת הדרך לבית הלבן. אנחנו צפויים להיות מופתעים לדעתי מאוד מהאימות הזה הלילה.